כיתת הכוננות של היישוב גן נר, כבר הבינו מזמן שנשים לא שוות פחות מגברים, ואפילו יותר. בתחילת המלחמה נקראו עוד ועוד נשים בצו 8, ויחד הן פועלות בחמ"ל היישוב. שלום לשתיים מהן, רויטל כהן ומירי מזרחי. בוקר טוב, צהריים טובים. תודה. בוקר טוב. קצת עליכן, רויטל. קצת עלינו. טל ואני גרים ביישוב כ-15 שנים. אנחנו הגענו ליישוב ומאוד מאוד שמחנו לראות יישוב קהילתי. אנחנו מתנדבים בכיתת הכוננות כשעוד נקראה כיתת כוננות. טל מתנגדת בה כ10 שנים, אני כ4-5 שנים. וברגע שקראו לנו לדגל התייצבנו ב7/10, 8 בבוקר היינו בחמ"ל, ומאז אנחנו בחמ"ל ובסיורים, שומרים על היישוב, שומרות על הילדים, הילדות שלנו. ממש ככה בקצרה. כמה יש, כמה נשים כרגע יש בכיתת הכוננות? כרגע אנחנו 5 נשים. מתוך? כמה סך הכל? בפלוס מינוס, ב30 פלוס מינוס כזה. לוחמות ולוחמים, חלקנו לוחמות, חלקנו יושבות בחמ"ל. יש לנו מחלקה מדהימה בגנר, שמחלקת כיתת הכוננות, מחלקת ביטחון היישוב, מחלקה שהתחילה באמת ככיתת כוננות עם אנשים שהתנדבו מכל הלב, בכל קריאה, לכל דבר, בכל 15 השנה שאנחנו שם, כל פעם שקראו לנו התנדבנו והגענו, ועכשיו כשצריך אותנו זה באמת קודם כל ממלא אותנו, כי בואי, אנחנו כבר לא בגיל של מילואים, וקראו לנו והגענו, וזה דבר שמאוד מאוד ממלא לנו, גם את הימים וגם את הלב, מאוד מאוד מרגש ומאוד מאוד חשוב. אני גאה מאוד שאנחנו שם שנינו. מה היו התחושות שהניעו אתכם להצטרף לכיתת הכוננות? תראי, אני מאז ומעולם התנדבתי בכל מיני מקומות. הנתינה היא משהו שנמצא אצלנו, אצל האמא שלי שחינכה אותי שנים רבות. הנתינה היא חלק בלתי נפרד מאיתנו, וגם את טל, גם בן הזוג שלי, גם מתנדב בכמה וכמה מקומות. כיתת הכוננות היא חלק ממנו, וכרגע באמת, שוב, אני חוזרת שאנחנו גם במילואים. זה נראה לנו טבעי, זאת אומרת, זה משהו שברגע שרבש"ץ היישוב שלנו, יניב בן שימול המקסים, אמר לנו, תקשיבו, צריך להגיע, הגענו, וזה בכלל, כאילו, לא יודעת כאילו מה הניע אתכן, זה לא הניע אותנו, זאת אומרת, זה משהו שהוא טבוע. זה משהו שכשקוראים לנו אנחנו נגיע תמיד לאן שנצטרך. שמחתנו זה אנחנו נמצאים ביישוב, אז יש לנו 3 ילדים, אז אנחנו גם אותם מתחזקים בזמן הזה. בדיוק סיפרנו שאנחנו משתמשים זה או שטל במשמרת או שאני במשמרת, ותמיד זה ככה כמו מישהו בבית, אבל זה מאתגר, אבל זה מה שמניע אותנו, הנתינה והחובה והזכות לעשות את זה, הזכות. זה ממש חלק מהמוטו שלנו. מירי? מה איתך? כן, אני איתך. מה גרם לך להצטרף אני בשונה מרויטל, בעצם נכנסתי לכיתת הכוננות ב9/10, יומיים אחרי שקרה מה שקרה, האירוע הגדול שטלטל את כולנו. מאוד מאוד דומה לסיפור של רויטל, גם אני באה בעצם ממשפחה שהיא חדורת מוטיבציה ונתינה. אבא שלי היה מתנדב עד גיל 46 למעשה, ולפני למילואים. הוא למילואים, כבר אמרו לו זהו, סיימת, הוא עוד היה ממשיך להגיע. אח שלי הלך בעקבותיו, האחיינים, ובשנה הבאה בעזרת השם גם הבן שלי מתגייס, ובעצם שמירה על ביטחון המדינה זה הבן הראשון שמתגייס בבית? כן. שיהיה בשעה טובה. תודה, עם הרבה ובהצלחה. חדשות. הוא כבר יודע מה הוא רוצה לעשות? זה עדיין לא סגור, כרגע הוא מיועד לסיירות. וואו. כרגע הוא מיועד לסיירות. הוא עבר את יום סיירות?
לא, עדיין לא, זה עוד לא הייעוד שלו, כרגע זה מה שמיועד, אבל יש עוד קצת זמן, אז תני לי ליהנות עוד מהעבודה בבית. תני לי לא לדאוג לעוד... תני לי לא לדאוג, כן. קצת, רק קצת. אני כל כך שמחה שמלחמה עכשיו, זה קצת נשמע אגואיסטי, אבל אני שמחה שמלחמה עכשיו כשאתה עדיין בחוץ. מקווה שבאמת אנחנו נהיה בימים אחרים. גם אני ובעלי, שנינו בעצם בכיתת הכוננות, כמו רויטל וטל, מזגזגים בין המשמרות, בין הבית, לחמ"ל הוא מפקד בעצם בתוך כיתת הכוננות. ספרו קצת חוויות. חוויות, וואו, הרבה חוויות יש. הפכנו להיות משפחה. אני חייבת לומר שאנחנו קצת מרימות פה ליניב בן שימול, והוא בטח נבוך מאוד אם הוא ישמע את זה, אבל מאוד נבוך. הוא בנה פה אימפריה, במלוא מובן המילה. מצד אחד עם המון המון הכלה והבנה שכולנו פה אנשים מבוגרים, יש קצת צעירים בינינו, אבל אנשים מלאי מוסר ומוטיבציה, רובנו, אבל הם מבוגרים עם משפחות, עם עבודות, שבאמת עזבו את הכל והגיעו. הוא הצליח להרים את הכל בצורה מאוד אסרטיבית מצד אחד, מצד שני מאוד מכילה, והוא הביא אותנו למצב שמה שהוא מבקש שאנחנו נעשה, לא בכוחניות, ובאמת הפכנו להיות משפחה. תיזהרו שלא תחטפו ממנו אחר כך מטח של מה עשיתם לי? יש מצב, אנחנו ממוגנות. בכל זאת אתם תותחיות על בכיתת כוננות, כאילו. אנחנו מאוד דואגות, משתדלות לדאוג להווי החברתי, אם זה ערבי גיבוש, לא יודעת, משחקים בפורים עכשיו גם עד וענק, הגענו למצב שאנשים שהם לא במשמרת מגיעים לחמ"ל. וואלה. זה במבחן התוצאה, זה מראה לנו שבאמת הפכנו להיות בית. באמת משפחה. לגמרי, לגמרי. כולנו ספרים לכול. ואת יודעת, יש כמו בפסיפס הארץ ישראלי, גם בתוך כיתת הכוננות, אנחנו בעצם בנויים מפסיפס עם כל אחד עם דעות שונות, עם כל אחד עם האני המאמין שלו, וכולם צריכים להסתדר עם כולם, והלוואי וזה היה עובר הלאה בעצם לכל מדינת ישראל. הלוואי וכולנו בארץ היינו צריכים להסתדר כמו שאנחנו מסתדרים בכיתת הכוננות. הלוואי, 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 מהפה של שתיכן לאלוהים. בחרתן, אנחנו לצערנו נאלצות לסיים, בחרתן לנו לסיום את תאמיני בעצמך. זה קשור ליום האישה או שזה קשור לכיתת הכוננות? זה גם וגם. זה גם וגם. חיפשנו, ברגע שביקשו מאיתנו, חיפשנו איזשהו שיר שיהיו בו מילים באמת קצת יותר משמעותיות שהתחברנו אליהן, וכמובן שמחות לפרגן לזמרת שאנחנו לא הכרנו עד הרגע שביקשו מאיתנו, וזהו, באמת יחזרו כולם הביתה בבריאות הגוף והנפש, ובמהרה, בימינו אמן. יקירותיי, תודה רבה רבה על השיחה הזו, שתהיה לכן שבת נפלאה. יישר כוח לכן. תודה רבה. תאמיני בעצמך, תראי אפילו השם